אומרת, מספרת היום הגמורה, איך בעצם חרב, נחרב בית המקדש על ידי נבוכדנצר, הרשע. אומרת הגמורה במסכת סנהדרין, דף צדיק וב, עמוד בייס. אומר רובה, תינת לוס מיו קוד ניוסו. נרגו דה פרזלו דה שוליד בפרזלו, זה ברזלים, הכלים שעושים את הברזלים, שיודעים לחתוך את הברזל, וזה היה פטישי ברזל מיוחדים על מנת להחריב את החומה של העיר ירושלים. שדר לי נבוכדנצר לנבוזרדן. נבוזרדן הוא היה הרמטכ"ל, או בעצם מפקד המלחמה לחורבן ירושלים. ספר את הגמורה שולח, כולו בלעתינו חדושות ירושלים. שער אחד של ירושלים, הם דפקו ודפקו ודפקו 299 פטישים מיוחדים על מנת לנסות לשבור את חומת ירושלים. ובשביל חומה אחת, 299 פטישים נשברו ולא הצליחו לשבור ולפקוע את החומה של העיר ירושלים. שנאמר, חדושות ירושלים, שנאמר, פיתוחיו יוחד בחשיל וחילפו ניהלו אימון. וזה לא הצליח. כאשר רואה נבוזרדן, הרמטכ"ל של נבוכדנצר, מלך בבל, הוא רואה שהפטישים מהברזל שאמורים לפקוע את העיר לא מצליחים, הוא קולט שכנראה שיש איזו הגנה רוחנית על העיר הזאת, והוא רוצה לחזור עם חייליו לבבל, לנבוכדנצר, להגיד לו, תשמע, נכשלתי, לא הצלחתי לכבוש את העיר ירושלים. אומר, מי סטפנילי דלא ילעבדו בי, כאיכו דעובדו בסנחריב. הרי הוא ידע את הסיפור עם סנחריב, שכתוב שסנחריב הרשע, כל החיילים שלו נמצאו מתים בבוקר, בא מלאך והרג את כולם. הוא הבין שיש כאן איזה כוח רוחני שהקדוש ברוך הוא יושב ומגן על העם ישראל ועל ירושלים. הוא אמר, אם אני רואה שיש כאן משהו שלא עובד בדרך הטבע, בוא נרים ידיים ונחזור. נפקה קולו, יצא קול, שמע בת קול, כנראה קול, לא בת קול. הוא אמר, שובר בר שובר, נבוזרדן, שבר. דמוטו זימנה דמקדש חריב ויכולו מיקלי. הגיע הזמן להחריב את ירושלים ואת בית המקדש. פוש לו אחד נרגי, נשאר לו פטיש אחד. אוסו מחיה בחויפו. הוא לקח את הפטיש, לא בחוד אפילו, בגב של הפטיש, ונתן ככה מכה על אחד מחומות ירושלים. ואיפסח, והחומה נפלה ונפתחה. שנאמר, איבודה כמי וילמולו בסבוך איץ קרדומויץ. ספר את הגמורה, במעשרת סנרין, אבי קוטיל ואוזל. ישב, התחילו להרוג ולטבוח ביהודי ירושלים. עד דמוטו ליכולו הגיע לביס המקדוש. עד דקבי נורו, הדליק בו את האש. גובה יכולו, היכל התקרה של ביס המקדוש, התרוממה. דורכו בימין שמיו. דרכו על נבוזרדן מהשמיים והשפילו אותו לארץ. שנאמר, גת דורך השם, לפסולס בס יודו, כוזיך דייטי. איך אומרים, דעתו של נבוכדנצר הרשע, הוא נהיה, איך אומרים, זכחה. נופקו בסקולו ואומר לי, יצא בת קול מהשמיים ואומרת לנבוכדנצר הראשו, ואמרה לו, אמו קטילו קוטלטו. אתה בעצם רק את העם קטול, לא רק את העם שנלחם. כבר, במינים אחרות הקדוש ברוך הוא כבר גזר, שאתה תצליח לכבוש את העיר. ואז ואומרת הגמורה, הבת קול המשיכה ואמרה, איכולו קליו קוליס. אתה שרפת איכל שרוף כבר. אומרת הגמורה, קימחו תחינו, תחינם. אתה לקחת קמח תחון ותחנת. לא לקחת קמח עוד מחיטים שעוד לא תחנו אותם. במינים אחרות, בלי שהקדוש ברוך הוא גזר להחריב את בית המקדש, לא היית יכול באמת לעשות את הפעולה הזאת. קחי רחיים מתחני קמח, גלי צמוסך חספי, שויבל גלי, שויק עברי נאוריס, זה מה שכתוב בנובי ישי, שאומר, ותחני חיטים לא נאמר, אלא ותחני קומח. ספר את הגמורה, מתי שנכנס לבוזרדן, אותו
רמטכ"ל של נבוכדנצר נכנס לתוך בית המקדוש, חזו דמי דזכריה יודע בקרוס החדם של זכריה הנובי, שהרגו אותו היהודים. הדם הזה ביבע בתוך בית המקדוש. אומר לו, אומר ניגש נבוזרדן לקויאנים שהיו במקום, אומר להם, מה יאי? מה זה בעצם הדם הזה? אמרו לי, דם זבוכי מאוד, איש תפיך. נשפך כאן דם של אחד מהבהמות שהקריבו על בית המקדוש, וזה מדובר באדם, בדם הזה. אומר לו, הייתי ונסי ימידמו. אני רוצה לראות בהמה, תשחטו לי כאן בהמה, אני רוצה לראות אם הדם הזה דומה לדם הזה שעכשיו מבעבע כאן. כוסי, שחטו בהמות שמה, הגיעו הכהנים, פחדו, מה נבוזרדן נותן הוראה, חייבים לעשות את מה שהוא אומר, ולא ידמו. קולט נבוזרדן שהדם הזה לא דומה לדם שהוא רואה כאן מבעבע. אומר לו, הולך נבוזרדן, אומר לכויאנים, תקשיבו טוב טוב, גלו לי, תגלו לי את האמת, מה בעצם קורה כאן. ואילוי, שריקנו לכו לבשרייך ובמסריקו דפר זלו. אני אקח עכשיו מסריקות של ברזל ואני, איך אומרים, אסרוק את בשרכם. תגלו לי מהר מאוד, מה קורה כאן? מה זה הדם הזה שמבעבע? לא ברור לי מה הולך כאן. אמרו לי, אי כהן ונובי, מדובר כאן בכהן ונביא, זכריה הנובי, דינבי לו לישראל בחורבנו. הוא כבר אמר לעם ישראל שבית המקדש עומד להיחרב, בחורבנו את ירושלים, וקטלו החכמים עם ישראל, לא יודע מי בדיוק עשה את זה, שחטו אותו, הרגו אותו. אומר לו, אנו מפייסן אלי, אני אלך לפייס אותו, את הדם הזה שעכשיו מבעבע של זכריה הנובי. הייתי רבונון קוטי לילו והביא נבוזרדן את חכמי ישראל והוא הרג אותם על אדם ככה, התחיל לשחוט את החכומים של ישראל אחד אחרי השני ולא ינוח, אומרת הגמורה, האדם המבעבע לא נח. הייתי דרדקי דבי רב קוטי לילו והביאתי נויקוי של בישראל, הוא לקח ילדים קטנים שלומדים בחיידר, לומדים בתלמוד תורה שחומים שלא טעמו טעם חטא, התחיל לשחוט ילד אחרי ילד, שחיטה אחרי שחיטה. כתוב ולא ינוח, הדם של זכריה הנובי לא נח. הייתי פרחי כהונה קוטי לנובי. הביא כהנים צעירים שרק התחילו עכשיו בכהונה שלהם בבית המקדוש. זה ולא ינח. עד דיקוטה לילובי, עד שהוא שחט על אותו דם של זכריה הנובי, 94 ריבוי. מה זה 94 ריבוי? 940 אלף יהודים הוא שחט מעל הדם המבעבע של זכריה הנובי. שהוא מבעבע. ואומר זכריו זכריו, ואז הוא התקרד נבוזרדן לדם של זכריו ואומר לו, זכריו זכריו, טובים שמם אימבדתים, לקחתי מהטובים שביותר ביהודים והרקתי אותם, ניחלוך דיקטלינו לחולו. האם אתה רוצה שאני אמשיך לרוק 940 אלף אנשים? שחטתי תינוקות של בית רבן, כהנים צעירים, פריחי כהונה, את כולם הרקתי, חכמי ישראל הרקתי, טבחתי, להמשיך בפעולה. מיד נוח, מאותו רגע הדם של זכריה הנובי נרגע וכבר הפסיק לבעבע. עירר תשובה בדייטי, פתאום נבוזרדן מתחיל לעשות ככה לעצמו, עירור תשובה ואומר לעצמו, אומר, מה עם ישראל? עם ישראל שלא איבדו אין לו נפש אחת, רק הרגו את זכריה הנובי. ומה יהיה? אני שרקתי 940 אלף יהודים, מה יהיה עליי? הקדוש ברוך הוא הרי יעשה חשבון איתי. ההוא גברי, מה הייתה ואלה? הוא אומר על עצמו, כאילו, ההוא גברי, אותו אחד, נבוזרדן, הוא מדבר על עצמו, מה יהיה איתו? או רק, הלך, ברח מירושלים, עזב את כל החיילים שלו, או רק, שדר פור טיסאו לבייסא, שלח צוואה, והודיע שאני, איך אומרים, לא חוזר לבבל, והתגייר. ובעצם, הוא התגייר ונהפך ליהודי. זה אותו אחד שהרג 940 אלף יהודים והחריב את בית המקדוש, נהיה יהודי בעצמו.